עכשיו אני אראה כיצד עושים גיבוי נתונים לתוכנה, לוחצים פה על שונות, לוחצים על גיבוי נתונים, לוחצים תקיעת יעד, איפה אני רוצה לגבות את הנתונים של התוכנה, לוחץ את זה לפה, ואני אעשה אישור, הוא יראה לי לאן זה הולך, אני אעשה לחץ כאן גיבוי, וזהו, והגיבוי בוצע, אני קרא משהו לתוכנה, ויש לנו גיבוי של הנתונים, אפשר לשחזר את זה בקלות.